מרגש שאת יודעת ששנים טיפול מסתיימות להן כבר זו דרך חדשה לחבק את העבר נכון אולי לקח קצת זמן אבל קיבלתי את הסימן וההורים גאים עכשיו כי מציתי כבר את פרויד ותסביכים מהגנון אומרת די למחשבות את תסתדרי גם בלעדיי הגיע זמן לומר שלום קיבלתי את התשובות כי זה הזמן שלי הכל כבר בסדר אצלי לא אחזור בשבוע רק עוד שאלה קטנה, אתמול ירד מבול והכל קרס והייתי עצובה זה ממש נמאס והרגשתי שהיום שלי כבר נהרס זה בגלל הציפיות, נכון? תמיד קשה לי להרפות ומה יהיה מחר? אקח עוד נשימה רק דבר אחרון ודי זה בסדר שישב, זה חשוב מדי אחרי כל השנים עוזב את ההורים ובמקום להתאבל הם יהיו זוג בוגרים איך הם מחליפים אותי? תקשיבי לי, זה סדרתי מכירה את הבגדים סוברים מעד השמים תודה על המילים שיהיו חיים קלים כי פתרנו כבר הכל ואף פעם לא הכל זה הזמן שלי לגדול מצליחה להירגע גם אם חודרת מחשבה אני נשארת יציבה כי זה הזמן שלי הכל ממש טוב אצלי תקראי למטופל הבא תודה רבה בעצם רק עוד משהו פיצי פיצבון, אני חולצת נעליים, יש לך פה טמפון? למה בסקס קופצי לפעמים? פרצופים שאנשים רק עם ספמים. אולי יש לי תסביך אב, אין מצב, זה בגלל המלחמה. תמיד שיש מה, אחזיק עוד נשימה. אתמול בלילה לא הצלחתי לישון, אוף, למה אני תמיד כזאת בשלום? בואי נקי את הספה ואת האגרטז, אני צריכה יותר מקום לפרוס את הבקש. אולי ימצאו אותי בכלל, תמיד היה לי את החשש. שתשכחתי את המברשת, יש לה חשמלית. תעבירי את הקרית, אני צריכה רטריף. שמעתי ושמעתי רעשים, אולי עדיף שאשאר פה, אולי עדיף שנסתגר בחדר עוד כמה שנים, די הראש יפסיק לפעול, אולי הגוף כבר לא יכול אחרת, שום משמרת, מתי ירגיש שקטה? עשיתי כבר הכל, אולי אין פתרון, זה מוצא האחרון, לא מצליחה להירגע, ואולי עכשיו נקבע, ניפגש בשבוע הבא.